היום ה-26 לנובמבר 2023, 50 יום למבצע חרבות ברזל בעזה. נאחל לכל החטופים והחטופות שיחזרו בשלום, ולצה"ל שישמיד את חמאס, וחיילי צה"ל שיחזרו בשלום. ציירתי פה ציור של קיבוץ בארי, ציור גדול של 2.5 מטר. קודם כל ציירתי את כל האתרים שיש בקיבוץ. הנה כאן זה מגדל המים, בית הנוסטלגיה, גן השעשועים, בית הדפוס של הקיבוץ, גינת מים יפהפייה שיש להם, גבינות בארי, אתם רואים כאן את השולחנות עם גבינות בארי, מגדל מים, ופה זה חדר האוכל של קיבוץ בארי. מעליהם אתם רואים את העיר עזה, הבניינים השחורים והמפויחים. לצערנו היה את האירוע הזה של ה7 באוקטובר, אז יש לנו פה את מחבלי הנוח'בה שהם חוטפים את הנשים על אופנועים, ובתוך החדרים רואים דברים מזעזעים של מחבלים ששוחטים ילדים. והצהוב הזה שאתם רואים פה זה השריפה של הבניינים. למעלה רואים את מחבלי הנוח'בה עם הרחפנים, למטה את הטנקים של צה"ל וה-F-35. אבל מאחר ואנחנו עם חזק ועם ישראל חי, הוא יעבור את המשבר והאסון הנורא הזה, ואנחנו נהיה חזקים, ואנחנו נשמור על אופטימיות גדולה. עם ישראל חי, ותנו לצה"ל לנצח כמו שאומרים, ושכולם, כל החטופים יחזרו בשלום, ויהיו בריאים ושלמים. אמן.